מעט לחיסין יהיה יום הולדת, אבל הוא עכשיו באמריקה. לא יודעת איפה בדיוק, אבל עוד 6 דקות והוא יהיה בן 22. אני אסתכל היום 9 o'clock. אני אוכלת, כאילו אין לי מה לאכול. אכלתי כבר את הגלידה שלי, אז לא היום. אז אני פשוט אוכלת את היוגורט סתם כי אני אוהבת אותו ממש, ואני חשבתי עליו, לא משנה. אני באמת רוצה לאכול אותו, לא לחשוב, אוכלת סתם כי יש לך את זה. לא, כי אני רוצה, סבבה? טוב, אני צריכה להחליט איזה שיר יהיה. רגע. green tea. איך חושך כי אני לא כל כך יפה מתי שיש הרבה אור, אז יו. עוד 4 דקות, הנה היוגורט, בא לי להראות פייסטוק, לא רואים כלום. הנה הוא פייסטוק פרו 2 משהו כזה, 0 סוכר לבן. מי חושב שזה אמת? לא יודעת, הוא כזה ממש רגיל. זהו, רגע, אימא'לה, עדיין 4 דקות, אני מחכה לזה. אם אתם חושבים, למה את חוגגת יום הולדת של חיסין? מי זה בכלל? יש לכם עוד שאלות? למה? חבר'ה, עוד 3 דקות. אני שמה איכשהו את האוזניות, כי בלי אוזניות לא שומעים כלום. אז אני פשוט רוצה שאתם תשמעו את הסוג של מוזיקה. זה מוזיקה, מה זאת אומרת סוג של... עוד 2 דקות, רגע. אני פותחת את היוגורט. Fuck you. Anyway, you make me wanna scream. It's you and me in this world. מחכים לדקה אחת, עכשיו 17:58. לא 12 בלילה, כאילו מה? בסתומה. 17:59. אני שמה. בסדר? טוב. בקוריאה 6 דקות יותר מוקדם מתחיל להיות 12 בלילה, אבל הם עכשיו באמריקה, אז עדיין יש להם כלום, עדיין אין לו יום הולדת. עכשיו יהיה, אני. נו, מה זה? אייגה, you love. חיסין, יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. Happy birthday to you. חם, זה הכי חם. אוקיי, נתחיל. חשבתי אחרת שזה יהיה. טוב, רגע, בבקשה, זה משהו אחר. למה זה לא עובד? You love. יום הולדת שמח, חיסין האהוב שלי. לא לעשות את זה בבית, בבקשה. טוב. זה מה שיש. לא, אני לא אשים את זה. יום הולדת שמח! פאק. בואו נעשה עוד פעם.
birthday to you. Happy birthday to you. Your grandfather now. You sing. Where are you? יש, יום הולדת שמח לבעלי. יש. חגגנו. זה ממש מהר, אבל לפעמים צריך לעשות דברים קטנים של מישהו. אם אתם אוהבים מישהו. סליחה, לפעמים צריך לעשות דברים כאלו, כמו אם אתם ממש אוהבים מישהו מקיפופ, או שמישהו סתם, ויש לו יום הולדת, תחגגו את זה גם אם אתם לא ביחד, כאילו גם דברים כאלה קטנים. יש לך קול הכי מדהים בעולם. טוב, נראה לי זהו. אני אוכלת את זה ומסתכלת אין אוקלוק. ביי יוש, יום הולדת שמח, אני אוהבת אותך. Choo choo